שלום וברכה וערב טוב. אנחנו נמצאים בפרקי אבות, פרק ראשון, משנה ו'. יהושע בן פרחיה וניתאי הארבלי קיבלו מהם. יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר, והווה דן את כל האדם לכף זכות. החלק הראשון של המשנה ראינו בשיעור הקודם, עשה לך רב וקנה לך חבר. החשיבות של שני התומכים האלה במהלך החיים, רב שבעצם הוא שלך. יש לאדם דירה, יש לאדם רכב, צריך שיהיה לו רב. שעם הרב הזה הוא מתייעץ, שואל אותו בענייני הלכה, שומע שיעורים, מתחזק, מקבל הדרכה, מקבל דרך חיים. וצריך שיהיה לך רב, רב שמכיר אותך, כי אז כשאתה שואל שאלה, הוא מכיר את המכלול גם של העבר, על פי זה יכול להנחות אותך לגבי העתיד. כך אתה גם לא מתבלבל בין דעות שונות. יש דעות שונות, גם בין תלמידי חכמים, יש שסבורים אחרת. וכל אדם צריך שיהיה לו את העשה לך רב, וקנה לך חבר. אפשר לקנות חבר בחנות. מה זה קנה לך חבר? הכוונה תשקיע בו. אתה מזהה אדם שאתה יודע שיהיה לך טוב בחברתו, אדם שהוא יש לו מידות טובות, שהוא דוגמה טובה, אדם שיש לו יראת שמיים, אתה רואה אותו שיש לו כבר ידע מהניסיון של העבר שלו, שהוא רכש חוכמה. אם תהיה איתו חבר, אתה תקבל ממנו הכוונה טובה לחיים, עצה טובה, חבר שתומך בך, גם כשלמדנו בקהלת, כאן בשיעור ראינו כמה הוא נותן דגש על טובים השניים מן האחד, שכאשר זה ייפול השני יעזור לו. כשיש את התומך, יש את המסייע, אז הוא קנה לך חבר. כלומר, אל תצפה שאם זה בא לבד, אז יש לי חבר, ואם לא, שלא יהיה. תשקיע בו. הוא קנה לך חבר. כשאדם משקיע בחבר, ורואה שבאמת החבר הזה עומד לצידו, חבר אמיתי, שבעת צרה, הוא נמצא איתו. לא רק שהוא יכול לקבל ממנו, הוא איתו, וכשהוא צריך הפוך, הוא נעלם לחלוטין. אלא מי שבאמת אוהב אותך, חבר כזה, קנה לך חבר. היום יש נטייה בהרבה חברות שאנשים מסתגרים בתוך עצמם. פחות תקשורת כפי שהיה בעבר. יש היום בתים ששכנים לא מכירים זה את זה. גרים באותה כניסה, אבל נכנסים לבניין, עולה, נכנס למעלית, מגיע לבית, יורד, הולך. אתה לא יודע אפילו מי השכנים שלך. בדורות הקודמים שהיו גרים בחצרות, כולם מכירים את כולם ומדברים יחד וצוחקים יחד ושמחים יחד, חווים האחד את השמחות של השני, זה קשה לו, מביא את הילדים. אישה צריכה ללדת, אז הילדים נמצאים אצל השכנה שמטפלת בהם, אפילו באמצע הלילה, באהבה ובשמחה. היא זקוקה לעזרה, אז היא עוזרת לה. היום זה דור שיותר מדי אנשים מתכנסים בתוך עצמם, וחבל, צריך לברור את החבר, לא כל אחד ראוי שיהיה חבר. בהמשך במשנה הבאה, ניתאי הארבלי אומר, הרחק משכן רע. כלומר, אפילו כשאתה קונה דירה, תבדוק מי השכנים, לא קונים דירה רק לפי המראה של הדירה. תבדוק מי השכנים, עם מי הילדים שלך יתחברו, אבל זה במשנה הבאה. בדורות הקודמים, התקשורת הבין אישית הייתה בקומה הרבה יותר גבוהה, באיכויות הרבה יותר, לאנשים גם היה יותר שמחת חיים. היום אנשים חיים יותר עם המכשירים שלהם, ולא מרגישים שהמכשיר, עם כל החוכמה והטכנולוגיה וכוח המשיכה שיש לו, שהוא מושך את האדם, אבל מבחינת שמחת חיים הוא מזיק לאדם. הוא נותן לאדם להרגיש בודד. אף על פי, יש לו פייסבוק, אומר איזה בודד, כל העולם איתי. אבל הפייסבוק משעבד אותך, או שאתה משעובד לו, איך בדיוק זה הולך שם? בפועל רואים שאנשים מרגישים שכאן יש כל כך הרבה חברים דרך הכלי הזה, אבל אתה הפכת להיות עבד של המכשיר. תמיד אתה צריך לפייס את כולם ולרצות את כולם ולהראות לכולם איפה היית ומה עשית, ואם הוא עקף אותך, אז אתה עכשיו נכנס לדיכאון. ואם עושים איזה חרם חברתי, כמה נערים היום, נערות, ילדים אפילו בבית ספר, מספרים, מגיעים לחרם חברתי דרך הכלים האלה, כמה התאבדו. ילדים בגיל 12, 14,
שלחו יד בנפשם בגלל חרם חברתי, כשההורים אפילו לא היו מודעים. כמה צריך להיזהר להשתמש בטכנולוגיה רק לטובה. וכל מקום שרואים שהחלק הזה שבטכנולוגיה הוא מזיק, מיד לחסום לעצמנו, לא צריכים להיות משועבדים לחברה. אנשים היום משועבדים, לכולם יש פייסבוק, גם הוא צריך שיהיה לו. עם כולם, תעזוב את כולם, תחיה אתה את החיים שלך, תצא ממצרים. ממש לצאת מהמצר, לצאת מהשעיבוד הזה. ואותם שהיו שם ויצאו, מספרים כמה הם מרגישים משוחררים. השבוע ביום ראשון, הייתי בכמה הרצאות באזור הצפון, בטבריה והסביבה שם. ובשעת הצהריים, חיפשנו שם תפילת מנחה. אז אמרו שיש כאן דייגים שנאספים במקום אחד, בשעת הצהריים, בשעה שתיים, והם מתפללים. אז מצוין, בשתיים יש מנחה, כי אחר כך בזמן מנחה יש רצף של הרצאות, לא נספיק. נכנסתי להתפלל איתם. נכנס אחד מהם, שם את הכיפה על הראש, ניגש לקחת סידור, מתפללים באיזה משרד שם. ותוך כדי שהוא לוקח את הסידור, הוא פולט הנחה של רווחה. איזה יופי, איזה תענוג. מה אתה מצפה לשמוע ממנו? על מה הוא כל כך שמח? שהטלפון שלו התקלקל מהבוקר, וחצי יום יש לו יישוב הדעת, יש לו מנוחה. הוא מאושר שהטלפון התקלקל, שיש לו חצי יום של מנוחה. אחרי מנחה אמרו לי, תגיד קצת דברי תורה. אז אמרתי להם שלמדתי מוסר השכל גדול מהיהודי היקר הזה. כי הטלפון התקלקל חצי יום, הוא מרגיש מנוחה. מצד שני הוא יודע שהוא הפסיד לקוחות, מי יודע כמה התקשרו. אבל שווה לו להפסיד לקוחות, העיקר שיהיה לו חצי יום מנוחה מהמכשיר הזה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא אומר לנו יום בשבוע, בלי להפסיד לקוחות, מנוחה מהמכשיר. כולם יודעים שאתה בשבת, הטלפון שלך סגור. אף אחד לא מנסה ליצור קשר. יש לך שלווה, רוגע, מנוחה. מוצאי שבת, תחזור לכל המאומה של השבוע. אבל ה-24 שעות האלה של רוגע, של שלווה. הקנה לך חבר, פירושו חבר אמיתי, לא חבר שאתה משועבד. וצריך תמיד להראות את עצמך ולספר מה עשית ואיזה מותגים אתה לובש ומה קנית, זה שעיבוד חברתי. קנה לך חבר שהוא עומד לצדך, שכשאתה זקוק לעזרה הוא עוזר לך, גם הפוך, הוא זקוק לעזרה אתה עוזר לו. זה קניין אמיתי של חברות. על כך כבר דיברנו בקצרה בשיעור הקודם, כעת נרחיב יותר, והווה דן את כל האדם לכף זכות. משפט כל כך יסודי, כל כך חשוב לחיים, שאדם שיאמץ אותו לעצמו, יכול לגלות תפנית בחיים לטובה ולברכה. חיים של עושר, של שמחה, שהעולם פתאום נראה באור אחר. אדם שמרכיב משקפיים שחורות, רואה את כל העולם שחור. מחליף למשקפיים ירוקות, רואה את כל העולם ירוק. מחליף לברודות, רואה את כל העולם ורוד. אדם שלוקח את המשפט הזה לעצמו, כסיסמת חיים, הווה דן את כל האדם לכף זכות. זה משנה את כל החיים לטובה. נסביר את הדברים. ראשית, מה המקור של הווה דן את כל האדם לכף זכות? איפה זה כתוב בתורה? יש פסוק בתורה, בצדק תשפוט עמיתך. הפסוק הזה לא נאמר על השופט בבית המשפט. על השופט כתוב, צדק, צדק תרדוף. יש כבר הוראה אחרת לשופטים, איך הם צריכים להתנהל בבתי משפט. שופטים בלשון התורה זה שופטים על פי דין תורה. לא שופטים שיש היום שדנים על פי חוקים שממציאים. שופט צריך ללכת על פי דין תורה. היום עשו חלוקה מוזרה לבתי משפט שלא הולכים על פי התורה, קראו בתי משפט. בתי משפט שהולכים על פי התורה, קראו לזה בתי דין. דיין בארמית זה שופט בעברית. אז כשהקימו את המדינה עשו חלוקה. את המילה העברית נתנו לאלה שדנים על פי חוקי הבני אדם. ואת המילה בארמית נתנו לאלה שדנים על פי החוקים של בורא עולם. זה בכלל המדיניות של המדינה להקטין את בתי הדין ולרומם את בתי המשפט, זה עיוות. בית דין הוא דין תורה, אתה יהודי. יש לך מערכת משפטית של אלפי שנים מאז מתן תורה.
הקימו את המדינה, אימצו את החוק המנדטורי ואת החוק הטורקי שהיו פה בארץ, ועל זה הוסיפו עוד חוקים לפי ההצבעות שעושים בכנסת. זה עיוות של האמת. כל עם צריך להיות גאה במורשת שלו. צריך להיות גאה במסורת. יש לנו משפט עברי שכל העולם משתמש בו. אבל על כל פנים, בתורה נאמר, צדק צדק תרדוף, זה נאמר על בתי המשפט. אז מה זה בצדק תשפוט עמיתך? עמיתך זה החבר שלך. תשפוט אותו לצד הצדק. כלומר, כשאתה רואה אותו עושה מעשה שנתון לפרשנויות, אתה יכול לדון את המעשה הזה לכף זכות, לומר שהוא עשה דבר שהוא בסדר, אתה יכול לדון אותו לכף חובה, לומר שהוא לא בסדר במה שהוא עשה. אומרת התורה, בצדק תשפוט עמיתך, תשפוט אותו לצד הצדק, לצד של הזכות. הווה דן את כל האדם לכף זכות. למה כתוב את כל האדם? הווה דן כל אדם לכף זכות. מה זה את כל האדם? כאילו מדברים על כל הגוף שלו. יש כאן עצה נפלאה, איך לדון לכף זכות. לפעמים זה מאוד קשה. אדם שרואה את חברו עושה מעשה שבמבט הכללי, כפי שזה נראה, מעשה חמור מאוד. לא שלט בעצמו, התפרץ, התנהל בצורה לא נכונה, עבר עבירה מהתורה. האדם מרגיש באותה שעה, מה יש פה לדון לכף זכות? הרי הוא כל כך לא בסדר האדם הזה. אבל יש דרגות דרגות בלדון לכף זכות. ואדם שמרגיל את עצמו בכך, גם מקיים מצווה, גם הוא עצמו מקבל שמחת חיים, כי אנשים שמסתכלים על כל העולם, שהעולם רע, העולם בעייתי. יש אנשים גם שתמיד מדברים כך, שכולם רמאים, כולם נוכלים, כולם גנבים, הממשלה ככה, ובתי משפט ככה, והשוטרים ככה, והעירייה כך, והשכנים לא בסדר, והבוס לא בסדר. בקיצור, כל העולם שחור בעיניו. אדם שחי בצורה כזו, יש לו שמחת חיים? הוא מרגיש שהעולם מאיים עליו. הוא מרגיש שהעולם כל כך רע. אדם שדן לכף זכות, הוא רואה את העולם במבט אחר. אז הוא לא טיפש, הוא יודע שיש גם מעשים רעים בעולם. אבל סך הכל הוא מרגיש שהוא חי באקלים חברתי מאוד נעים, שכיף לחיות בו, תענוג לחיות בו. אז יש גם כאלה לא כל כך בסדר. אבל סך הכל העולם יפה. החברים שלי טובים, המשפחה שלי טובה, אשתי טובה, בעלי טוב, הילדים שלי טובים, כי דנים לכף זכות. השאלה היא איך עושים את זה, איך מגיעים לכף זכות. יש בזה דרגות דרגות של קומה על גבי קומה. ניקח דוגמה פשוטה. אדם שנקלע לאזור תעשייה, שמם לחלוטין, אין שם אוטובוסים, אין מכוניות, הלך לקנות משהו, אזור תעשייה. השמיים היו בהירים, אבל לפתע עננים כבדים, כשהוא נכנס לקנות, בינתיים עננים כבדים כיסו את השמיים, יצא גשם אז ניתח. אין סחכות, אין לו היכן להסתתר, הוא באמצע הרחוב, נרטב כולו, והוא מקווה שרק יעבור כאן מישהו ויוציא אותי מכאן. אין לי שום דרך להיחלץ. והגשם חזק ושוטף, כבר כולו רטוב. לפתע הוא רואה מכונית מתקרבת, מקום שמם, מכוניות לא עוברות שם. אבל הנה מכונית מתקרבת, הוא שמח שמחה גדולה. אולי הוא ייקח אותי, מסתכל, אולי אני מזהה. מזהה, זה רכב של אדם שאני עזרתי לו בכל פעם שפנה אליי. אדם שלא היה מצב שהוא ביקש ממני עזרה ולא עזרתי לו, והיו המון מצבים כאלה. כך הוא מכיר ומזהה. מאוד שמח, מיד מנופף ביד ורומז לו שיעצור כדי לאסוף אותו. הוא אומר לעצמו, נכון, אני אכנס, אני ארטיב לו את הריפוד של הרכב, כי כולי יראה טוב, אבל אחרי מה שעשיתי למענו, לפחות את זה שיעשה בשבילי. להפתעתו, לא רק שהרכב לא עצר, עוד עבר לידו במהירות והטיז עליו סילון של מים. מה הוא אומר לעצמו באותה שעה? באופן טבעי, מה אדם אומר לעצמו באותה שעה? ברגע של מבחן התגלה הפרצוף האמיתי של החבר הזה. בכלל לא חבר, הוא רק כשהוא צריך אותי הוא חבר שלי. כשאני פעם צריך עזרה, לא יכל פעם. ובליבו הוא גומר בדעתו
אני יותר לא עוזר לבן אדם הזה לעולם. והוא רותח כולו. עד כאן טבעי. אומר לו התנה, תעצור לרגע, תדון לכף זכות. מה כף זכות? זה לא בסדר מה שהוא עשה. תאמץ את המחשבה. ראשית, תאמר לעצמך, אולי הרכב הזה דומה לרכב של החבר. מי אמר לך שזה הרכב שלו? נכון שהוא מאוד דומה, אבל יש עוד רכבים. תשובתו, אין לי ספק שזה הרכב שלו. לפי המדבקה שנתתי לו אתמול והוא הדביק מקדימה, ובדיוק השבר שיש בצד והשריטה מכאן, הרכב שלו. צריך לומר לעצמו, בסדר, זה הרכב שלו. אבל אולי לא הוא היה הנהג. אולי הוא השאיל את הרכב למישהו אחר. ואתה לא שמת לב מי הנהג. אבל מה יהיה אם הוא אומר, אבל ראיתי שהוא היה הנהג. אין לי ספק שהוא היה הנהג. צריך לומר לעצמו, אולי הוא לא ראה אותי. מה פירוש לא ראה אותי? הוא הסתכל עליי. איך אפשר להגיד שהוא לא ראה אותי? צריך להמשיך ולומר לעצמו, אולי הוא לא שם לב שאתה כאן. לפעמים האדם שקוע, כולנו יודעים על עצמנו, אדם לפעמים שקוע במחשבות. המבט שלו נעוץ קדימה, אבל הוא לא שם לב את מי הוא רואה שם. תרוד, אז הוא מרוכז בנסיעה, ראה דמות בצד, הסתכל עליך, לא ראה שזה אתה. אבל מה יהיה אם הוא אומר, אבל הוא נופף לי לשלום. זאת אומרת שהוא ראה אותי, והוא ראה שאני מסמן לו לעצור. מה כף זכות? צריך לומר לעצמו, אולי הרכב היה מלא באנשים ולא היה לו מקום בשבילי. אבל הוא אומר, רגע, אבל דווקא בדקתי מהחלונות, ראיתי שהרכב היה ריק. צריך להמשיך ולומר לעצמו, אולי היו ארגזים על המושב, ומבחוץ אתה לא רואה מה שיש בפנים, הוא לא יכול להכניס אותך. אבל הוא אומר, לא יכול להיות, הכנסתי את הראש מהחלון, ראיתי שהמושבים היו ריקים. מה עכשיו? צריך להמשיך ולומר לעצמו, אולי ברחוב הסמוך אשתו והילדים גם הם נתקעו בגשם, אשתו צלצלה ואמרה לו, בוא דחוף תאסוף אותנו, ואם לא יאסוף אותם, יאסוף אותך, יהיה בעיות של שלום בית. אז טוב, מה יכול לענות על זה? מתחיל להירגע, קו זכות. רוב הסיכויים, כשהוא יפגוש אותו אחרי שבועיים, ויאמר לו, תגיד לי באותו יום, למה לא עצרת לי? רוב הסיכויים שהוא יענה לו תשובה שתניח את דעתו. או אחת מהתשובות האלה, או תשובה אחרת, הווה דן את כל האדם לכף זכות. כעת בואו נשאל את עצמנו, אדם כזה שהוא דן לכף זכות, מי המרוויח הגדול? החבר שלו שהוא לא יכעס עליו וימשיך לעזור לו, או שהוא ירוויח הרבה יותר ממנו? הוא ירוויח הרבה יותר ממנו. יש מחקרים שאדם שנושא בליבו כעסים בלתי נסלחים, אדם שטעון במרירות על אחרים, זאת כועסת על חמותה, וזה כועס על חמי, וזאת על השכנה, והוא על השכן, על הבוס, על... אדם שהוא נושא בליבו כעסים בלתי נסלחים, שהוא מריר על כולם, יש לו תלונות וטענות כלפי כולם, הוא הופך להיות אדם עצוב, אדם מדוכא, וגם חולה פיזית. הגוף עצמו מושפע לרעה כשאדם נושא בליבו כעסים בלתי נסלחים. לעומת זאת, אדם שמשחרר, מוציא מהלב, דן לכף זכות, לא נוקם ולא נותר. התורה אומרת, לא תיקום ולא תיתור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך. לא תיקום, מה זה לא תיקום? אל תתנקם. אל תאמר, אם הוא לא ילווה לי כשביקשתי, עכשיו כשהוא מבקש הלוואה, אני לא מלווה לו. כשהוא לא רצה להשאיל לי את הפטיש כשהייתי זקוק, אני כעת לא מלווה לו את המסור כשהוא זקוק. זה נקרא לא תיקום. איסור מהתורה. כלומר כך, אם היית מלווה לו, אילולי הסיפור של אז, אם גם ככה לא היית מלווה לו, הוא מבקש ממך 100,000 דולר, אתה לא היית מלווה לו. בכל מקרה לא היית מלווה. בזה אין איסור. אבל אם אתה יודע שאתה כן היית מלווה לו את הכסף הזה, כן היית נותן לו את המסור, רק בגלל שהוא לא נתן, אתה לא נותן, זה כבר איסור מהתורה. לא תיקום ולא תיתור. נתירה זו שמירה. אדם שהוא נותר, שומר. אל תשמור בלב את מה שהוא עשה לך. כל זמן שאתה צריך להגן על עצמך, אז ודאי שדגן על עצמך. התורה לא אומרת לאדם,
תן שירמסו אותך כולם. אתה רואה שיש אדם שרומס אותך, תגן על עצמך, תתקומם, תשמור על עצמך. התורה לא בגישה של הנצרות שאומרת אם יקע אותך אדם על הלחי הימנית, תושט לו גם את הלחי השמאלית. זה בנצרות, בהוראות שהוא נתן לתלמידיו מייסד הנצרות, אמר להם אם קפה אותך אדם ללכת איתו מיל, קילומטר, לך איתו 2 מיל. והוא לא נרגע, ממשיך ואומר, אם לקח לך אדם את הבגד העליון, תן לו גם את הכותונת. אתה הולך ברחוב, בא אדם גנב לך את החולצה, תגיד לו שנייה, קח גם את הגופייה. איזה הוראות עקומות ומעוותות אלה? בתורה שלנו אין דברים כאלה. אני רוצה לראות אם מישהו ילך לאפיפיור, ייקח לו את הגלימה שלו, יגיד לו שנייה, בוא תיקח גם את ה... אלה דברים שהם לא הגיוניים. בעם ישראל אין דרישות מהסוג הזה. אדרבה אצלנו, הבא להורגך, השכם להורגו. תגן על עצמך. מה שהתורה אומרת לא תיקום ולא תיתור, הכוונה סיפורים שהיו. נגמר. לא שאתה עכשיו צריך להגן על עצמך. היה בעבר, מישהו העליב אותך, ביקשת ולא נתן לך. אל תשמור את זה בלב. תסלק את זה מהלב. אתה תהיה יותר בריא, אתה תהיה יותר מאושר, ואתה תהיה גם יותר אהוב. אנשים שדנים לכף זכות, הם גם מקרינים את זה לכולם, כי הם רואים את העולם באור יפה. אז עם כל אדם שהם מדברים איתו, אפילו שפעם קרה איתו משהו, הוא בכלל לא זוכר, הוא כבר הוציא את זה, הוא לא נוקם, לא נותר, יכל לפרש לכאן או לשם, מפרש לכף זכות. יש אנשים בדיוק הפוך. גם מה שנראה בסדר, הוא מפרש את זה לא בסדר. הוא הופך להיות אדם מריר, אדם מתוסכל, כולם מתרחקים ממנו. יש אדם יושב בעבודה, נניח פקיד בבנק יושב, רואה 2 פקידים או המנהל והסגן מתלחשים שם, ובמקרה אחד מהם מעיף עליו מבט. הוא כבר בטוח שדיברו עליו, וכבר הוא דן עם עצמו, בטח אמרו כך, כי אתמול היה כך, מגיע לפלפולים גדולים, מי חשב עליך, מי דיבר עליך, את מי אתה מעניין בכלל. אבל הוא כך לחוץ, חי בחרדות, בלחצים. אדם כזה הוא מסכן. תדון לקו זכות, תשחרר, תסתכל על העולם במבט ורוד, במבט טוב, אתה תהיה מאושר. לפעמים זה לא קל. בדוגמה שהזכרתי קודם, עם קצת מחשבה, בסדר, אז הוא אומר, אולי הרכב הזה, אולי ככה. אבל לפעמים זה לא קל, לפעמים מדובר בדפוסי התנהגות, שאתה אומר, איך הבן אדם הזה עשה את זה? אני לא מוצא שום קו זכות. אומר התנא, הווה דן את כל האדם. הוא לא אומר, הווה דן אדם או כל אדם. מה זה כל האדם? היה מספיק לומר, הווה דן כל אדם לכף זכות. מה זה כל האדם? את כל האדם. פירושו של דבר, כשאתה דן את האדם ושופט אותו בעיני עצמך, תדון את כל האדם, את כל המכלול שבו. בדרך כלל, על מה אדם דן את השני לכף חובה? שהוא אומר, זה לא בסדר מה שהוא עשה. כי הוא משווה את עצמו. אם אני הייתי במקומו, ודאי שהייתי מתנהג אחרת, תראה איך הוא התנהג עכשיו. אז בעיניו הוא הופך להיות אדם שלילי. אתה רוצה לדון אותו? תדון את כל האדם. מה זה את כל האדם? היכן הוא נולד? מה החוויות שהוא עבר בילדות? מה האופי המולד שהוא בא איתו? כל אדם בא עם אופי אחר. אתה קיבלת אופי כזה, הוא קיבל אופי אחר, יש לו התמודדויות אחרות. הוא עבר קשיים בחיים שאתה בכלל לא עברת. הסבל שיש לו נכון להיום, אם זה כלכלית, אם זה במשפחה, אז איך אתה יכול לדון אותו למה הוא השתולל עכשיו, למה הוא התפרע? אתה יכול לומר, אם אני הייתי במקומו, הייתי מתנהג אחרת? מה זה אם היית במקומו? להיות במקומו זה אומר שהיית עובר את כל מה שהוא עבר. היית נולד עם האופי שהוא נולד איתו. עובר את המסלול חיים הקשים שהוא עבר, את כל ההתמודדויות. ייתכן שאתה היית מתנהג עכשיו הרבה יותר גרוע ממנו. וכל הכבוד לו שעם כל מה שהוא עבר עוד הוא שם לעצמו גבולות ולא השתולל הרבה יותר. הווה דן את כל האדם, תסתכל על הכל, על המכלול, ואז תגלה שקל לך לדון אותו לכף זכות. כף זכות זה נכון גם בזוגיות. לפעמים אנשים מרגישים כף זכות, זה עם השכנים, עם הבוס בעבודה, עם הפקיד, עם העובד, אבל גם בזוגיות, לדון לכף זכות. אישה כועסת על בעלה, למה הוא מתנהג בצורה כזאת? בעל כועס על אשתו, אבל להיכנס למסלול חיים של האדם הזה, עם ההתמודדויות, עם הקשיים, הבוס צעק עליו בעבודה, נכנס לבית, עוד יש לך טענות על הילדים, אין לו כוח לשמוע, אז הוא התפרץ.
לא שזה צריך להצדיק את מה שהוא עשה, אבל לדון לקו זכות מקטין את ההתמודדויות, נותן יותר שלום, יותר אחדות ויותר אהבה בין אנשים. בצדק תשפוט עמיתך, תדון אותו לצד הצדק. סיפר אחד מרבותיי בישיבה, למדתי בפורת יוסף בעיר העתיקה, אז רוב הרבנים היו גרים ברובע היהודי. אחד הרבנים שגר שם סיפר מעשה שהשכנה שלו סיפרה לאשתו, מעשה שהיה איתה, עם מוסר השכל גדול. היא נולדה בארצות הברית, עלתה לארץ, התחתנה כאן, אבל הוריה שם, פה יש לה משפחה ברוכת ילדים. פעם בשנה לפחות היא מקפידה לטוס לארצות הברית, לבקר את הוריה הזקנים. נמצאת איתם קצת זמן, חוזרת לארץ. באחת הטיסות האלה, הגיעה לשדה התעופה, בדרך כלל מקדימים כדי לא לאחר את הטיסה. ישבה שם בלובי של שדה התעופה, יש שם חנויות. אז היא רכשה לעצמה חפיסת ופלים, ישבה ליד השולחן, עתיקים לידה, ואכלה ופלה אחד אחרי שברכה בורא מיני מזונות, ופתאום שומעת שקוראים לה ברמקול, בקריזה. מזכירים את שמה שהיא צריכה, פתאום שמה לב, צריכה לסדר משהו, ידה זה עניין של שתי דקות. השאירה את התיקים שם, רצה מהר וחזרה. בשתי דקות האלה שהיא חזרה, היא רואה שקרה משהו. התיקים שלה עדיין ליד השולחן, תיקי היד, חבילת הוואפלים שלה במרכז השולחן, כמו שהיא הניחה. יושב שם גבר שנראה אדם מכובד, אבל הספיק להתיישב שם עם ספר פתוח לפניו, מושיט את היד ואוכל. אמרה לעצמה, איזה חוסר תרבות. דקה אחת הלכתי, כבר הוא יושב ואוכל. נעמדה לידו, נעצה בו מבט נוקב כדי שיבין שלא נעים לה לפנות אליו, אדוני, הוואפלים שלי, לא בגן. אבל אמרה, אני ארמוז לו. עמדה לידו עם מבט נוקב כדי שיבין. הוא שם לב שאיזה דמות עומדת כאן, הרים את העיניים, מסתכל בעיניים בוהות, ראה שהיא רק מסתכלת עליו, החזיר את העיניים לספר, הושיט את היד ואכל. אמרה, הבן אדם הזה לא מבין רמזים, צריך לרמוז לו יותר ברור. הרימה את אחד התיקים והניחה אותו על השולחן. תבין, אני פה, התיקים כאן, הוואפלים, תפנה את המקום. מעיף מבט, מושיט את היד ואוכל. אמרה, אדם חצוף, כל הרמזים, שום דבר לא מבין. התיישבה ממול. לא עזר. כתוב, אם עיקש, תתעקש. הושיטה את היד, לקחה ופלה אחד ואכלה. כעת הייתה בטוחה, אתה מבין, אם אני אוכל את זה, אומר זה שלי. מעיף במבט, לוקח אחד ואוכל. הוא אחד והיא אחד, הוא אחד והיא אחד, עד שהחפיסה הסתיימה. ואז היא לקחה את האריזה ככה בזעם, בהפגנתיות, לקחה לידו, קימתה את הזה ככה, זרקה להשפעה, לקחה את התיקים והלכה למטוס, אמרה, יש אנשים לא שפויים בעולם, מה אפשר לעשות? במהלך הטיסה, פתחה את תיק היד שלה להוציא ממחתה, חשכו עיניה. היא רואה את חבילת הוואפלים שלה בתוך התיק. ואז היא נזכרה כשקראו לה, הכניסה את זה מיד לתיק ורצה. וגם הוא קנה בחנות וישב, ואז התברר, לא רק שהוא לא אכל משלה, עוד היא אכלה משלו. והוא האדם האציל שרואה אישה בלתי שפויה יושבת לפניו, אוכלת מהוואפלים שלו, והוא לא אומר לה שום דבר. אמר אותו רב, תאר לך, מה היה קורה אם תיק היד שלה היה הולך לאיבוד? והיא לעולם לא הייתה יודעת שהיא אכלה משלו. יום אחד הייתה הולכת ברחוב עם חברה, רואה אותו צועד ממול. אז אם היא אחת שנזהרת בלשון הרע, היא בכל זאת תשתוק. אבל אם היא לא נזהרת בלשון הרע, היא יכולה לומר לה, את רואה את האדם הזה, נראה כזה מכובד, אדם שפל, בזוי, כל המילים שבעולם היא תטיח בה. ולאמיתו של דבר, הוא האדם האציל, שלא הבין מה היא רוצה ולא העיר לה שום דבר. עד כמה צריך לדון לכף זכות, גם בזמנים שהדבר נראה הזוי לחלוטין. אבל צריך להפעיל את החשיבה. החפץ חיים, זכר צדיק לברכה, אמר פעם, למה הקדוש ברוך הוא ברא במוח האדם אפשרות לחשוב מחשבה עקומה? לא תמיד האדם חושב ישר. לפעמים מחשבה קצת, אחר כך הוא פתאום קולט איזו טעות הוא עשה. כל דבר יש סיבה. דוד המלך שאל את הקדוש ברוך הוא, למה בראת עכביש? למה בראת יתוש? אמר לו הקדוש ברוך הוא, יבוא יום שאתה תצטרך. כשהיה במערה ושאול היה רודף אחריו להורגו,
והוא ראה את הצבא אחריו בין הרים, הסתתר בתוך אחד הנקיקים. היו שם הרבה מערות כאלה קטנים, והוא דחף את עצמו. אבל ידע, זה עניין של דקות, הם יבואו, יחפשו במערות, היו בולשים, מערה, מערה, יהרגו אותו, אין לו איפה לברוח. שלח הקדוש ברוך הוא עכביש, שטבע במהירות קורים על הפתח, פתח קטן כזה שהוא התחב את עצמו בפנים, טבע עכביש קורים. אחרי שהגיע, אחרי שעה, הגיע שאול לשם, והחיילים שלו מחפשים במערות, הגיעו למערה הזאת, ראו קורי עכביש, אמרו, אם הוא היה נכנס, הוא היה קורא אותה, ודאי שפורק, המשיכו הלאה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה מבין למה צריך הכביש בעולם? בלי זה היו הורגים אותך. וכששאול עצמו ישן באחת המערות, גם באחד המרדפים האלה, עם החיילים שלו, ונכנס דוד וגזר לו חלק מהבגד, כדי שאוכל אחר כך להראות לו, וכך הוא מרחוק, צעק לו אחר כך, אתה רואה, יכלתי להרוג אותך, הייתי לידך. למה אתה רודף אחריי? אין לי כלום נגדך. הוא היה החתן שלו, בהתחלה נתן לו את ביתו, מיכל, לדוד. רק אחר כך, כשקלט שהוא עתיד להיות במקומו מלך, היה רודף אחריו להורגו. ראה בו בתור מורד במלכות, שחייב מיתה. ודוד הראה לו את הבגד שהוא חתך כשהיה ישן במערה. אתה רואה, הייתי לידך, יכלתי להרוג אותך, אני לא שונא אותך. אבל כשהיה איתו במערה, התקרב אליו כדי, היה ישן, שאול, התקרב אליו כדי לחתוך את הבגד, שאול היה מאוד גבוה. מהרחש הוא התהפך, והרגל שלו לפתה את דוד. כל תזוזה, שאול היה מתעורר, צועק, היו הורגים אותו. אבל הוא לחוד בתוך הרגל, מה הוא יעשה עכשיו? התפלל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תציל אותי, זה סכנת חיים. עשיתי טעות שנכנסתי לכאן בכלל. שלח הקדוש ברוך הוא יתוש, עקץ את שאול, הזיז את הרגל, דוד ברח. אתה רואה? יתוש יכול להציל לך את החיים. אין דבר שהקדוש ברוך הוא ברא אותו לחינם. כך, בכל דבר ודבר, אומר החפץ חיים, למה הקדוש ברוך הוא ברא סברה עקומה, שלפעמים החשיבה חושבת בצורה לא הגיונית. השיב החפץ חיים כדי שתוכל להשתמש בכל סוגי ההגיונות כדי לדון את השני לכף זכות. לפעמים אתה צריך לעקם את המחשבה, לחשוב מזווית, היום קוראים לזה מחוץ לקופסה, כדי לדון לכף זכות. אבל תדע שזה שווה. אתה תרוויח מזה, גם מקיים מצווה, גם חי חיים יותר נכונים, יותר טובים. היה מעשה בישיבה בבני ברק, שסיפרו הבחורים שהיו שם. היו שלושה חברים בחדר, חברים בלב הנפש, שנים מכירים אחד את השני, והנה הגיע בחור חדש לישיבה. והבחור הזה נכנס לישון באותו חדר, קבלים אותו יפה, שמנסים לשלב אותו בחברה. והנה אחד מהשלושה האלה, היה לפני חתונה, יום שישי הוא נכנס לחדר עם הרבה כסף מזומן שהיה צריך לשלם אחר כך, וכל החברים נמצאים שם. השניים הוותיקים שהוא מכיר אותם עד הסוף, וחבר חדש שלא מכירים אותו כל כך, אבל הוא סומך על כולם, בחורי ישיבות. שאל אותם, איפה אפשר להחביא את הכסף הזה? יש לכם רעיון, הרבה כסף, שטרות, איפה נחביא את זה עד מוצאי שבת? שטרות של דולרים, מאות דולר. אז דנו איפה להחביא, בסוף הרעיון שעלה, הוא לקח גרב, הכניס את כל השטרות לתוך הגרב, ויש בארון, ארון בגדים, יש כביסה מקופלת, תחב את זה בסוף, בסוף, אחרי את הגרב הזו עם הכסף, תחב אחרי הכביסה, מוצאי שבת, אחרי הבדלה, הם כולם בחדר, הכניס את היד כדי להוציא. אין גרב, אין כלום. הוציא את כל הכביסה החוצה, כל הבגדים המקופלים שם, כלום. אולי נפל המדפים למטה, הוציאו, בדקו, כלום. אין, הגרב נעלם עם הכסף. מי ידע? רק הם. הם מכירים אחד את השני שהם כולם חברים טובים, ישרים, נאמנים, אין מצב. באופן טבעי החשד נופל על הבחור החדש. והוא החביר, הוא הבין שאם הוא חדש, הגיע רק השבוע לישיבה, מן הסתם יחשדו בו. לחרדתו, הוא רואה את אחד הבחורים ניגש לבעל הכסף, לוחש לו משהו באוזן. והדמיון שלו כבר רץ קדימה, בטח הוא אומר לו שצריך לבדוק אצלי ומה יהיה. לאחר שלחש לו את זה באוזן, הוא עצמו הלוחש, פתח שוב את הדלת של הארון, זה ארון רחב, גדול, השחיל את עצמו לתוך המדף התחתון של הארון,
ממש דחף את כולו פנימה, היה קצת זה, אבל התאמץ להיכנס, הכניס את היד שם ויצא עם הגרב. מה התברר? המדף לא היה עד הסוף, עד הדיקט, ולמטה הדיקט לא היה דבוק לארון. כשהכניסו אותו הוא השתחל עד למטה ונפל מתחת הארון. על זה הם לא חשבו שנפל מתחת הארון. הוא נרגע, ברוך השם, עכשיו לא חושדים בי. ואז הוא אמר בחיוך, אתם יודעים מה אמרתי לו באוזן? אמרתי לו, תיזהר שלא תחשוד באף אחד כאן, כי הוא מיד הבין שהוא יחשוד בו, הוא עלול עוד להגיד לו משהו, לבחור החדש, ילבין את פניו. החפץ חיים אמר שסברה עקומה נבראה כדי לדון לכף זכות. בוא ננסה להפעיל סברה עקומה, איפה יכול להיות שהכסף הלך? ואז עלה בדעתו, אחרי שהוא התאמץ כמה דקות, עלה בדעתו שאולי הדיקט שבסוף הארון, שמחובר למדפים, אולי הוא קצת נפתח והגרב עם הכסף נפל למטה, וכך היה. נפל, הכניס את עצמו לארון, שיט את היד, הוציא את זה משם. עד כמה צריך לדון לקו זכות? היו כאלה אנשים שחשדו בהם לחינם, וחייהם נהרסו לחלוטין. יש אנשים שפרסמו עליהם בתקשורת, היה פעם איש ציבור בכיר פה במדינה, מי שזוכר. פרסמו עליו דבר שבסוף התברר שלא היה נכון. אבל בין לבין הוא הספיק להתאבד. הרגיש שכולם מדברים עליו. הוא יודע שהוא ישר, אבל איך כולם? איבד טעם בחיים. והסיפור בכלל לא היה נכון. אבל אם העיתונאי היה יותר זהיר, אם במשטרה היו יותר זהירים, המשטרה, התפקיד שלהם זה לחקור, בסדר גמור. אבל אחרי הכל אסור לחרוץ משפט על אף אדם, ומבחינתנו, גם אם שומעים איזה פרסום, אבל תמיד צריך לזכור לדון לכף זכות. הבריאות שהאדם מקבל, וגם עשיית הדשמיה, כשאדם דן לכף זכות, גם משמיים דנים אותו לכף זכות. יש כלל של מידה כנגד מידה. כמו שהאדם מתנהג עם בני אדם, גם משמיים מתנהגים איתו. כתוב, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. אדם דן לכף זכות, גם משמיים דנים לכף זכות. על רבי יהושע בן לוי כתוב שכשהוא נכנס לגן עדן, כשהיה עם הגוף שלו, בא מלאך המוות, מלאך המוות היה חבר שלו, היו מדברים. במשך, הוא לא היה מפחד ממנו, הוא היה פוגש את אליהו הנביא, היה פוגש את מלאך המוות, יש עליו סיפורים מפליאים על רבי יהושע בן לוי, היה קדוש עליון. ולפני שנפטר, מלאך המוות אמר לו, חברים, חברים, אבל יש עבודה, צריך עכשיו לקחת את נשמתו. אמר לו, בסדר, אין בעיה, אבל תראה לי לפחות איפה אני אהיה אחרי שאני אלך לשם, כדי שאני לפחות ימות בהרגשה טובה. לקח אותו איתו, כדי להראות לו את המקום שלו בגן עדן העליון. אמר לו, אני מפחד ממך שתהרוג אותי בדרך. תן לי את החרב שלך. חרב זה לא חרב מברזל. כוונה את הכוח הזה הסגולי שאתה מסוגל לקחת נשמות, תפקיד את זה אצלי. נתן לו. כשהגיע לשם, הראה לו את גן עדן העליון, אמר לו, כאן אתה צריך להיות. קפץ ונכנס ונשבע שהוא לא יוצא משם. אם הגוף שלו נכנס לגן עדן ונשבע שהוא לא יוצא משם. כך כתוב בגמרא. היה דיון בדין של מעלה, מה יעשו איתו עכשיו? אבל אפשר לעשות אתרה. אדם נדר נדר, נשבע שבועה, אפשר לעשות לו אתרה. בבדין של מעלה היה דיון והחליטו כך. אם פעם במהלך החיים שלו הוא נשבע ועשה אתרה, גם אנחנו נעשה לו אתרה. ונוציא אותו משם. אבל אם בחיים שלו הוא לא עשה אתרה על שבועה שהוא נשבע, או שהוא לא נשבע כל ימיו, אז אנחנו לא יכולים לעשות לו דבר שהוא עצמו היה נזהר שלא לעשות. התברר שהוא כל חייו לא נשבע. נשאר שם עם הגוף שלו. עד היום רבי יהושע בן לוי נמצא עם הגוף, כמו אליהו הנביא שעלה עם הגוף שלו, גם הוא נמצא עם הגוף, יש כמה צדיקים שנמצאים שם עם הגוף שלהם, ביניהם ישי, אביו של דוד המלך, סרח בת אשר, היו כמה שזכו לדבר הזה. רק אמרו לו, מרשים לך להישאר פה, אבל לפחות תן לו את החרב שלו. יש לו תפקיד בעולם. טוב, אז החזיר לו את החרב שיוכל להמשיך בתפקיד, אבל הוא עצמו נשאר. רואים בשמיים הולכים עם האדם מידה כנגד מידה. ככל שהאדם יותר מרומם את עצמו בהתנהלות שלו, אז מרוויח גם את העולם הזה של השמחת חיים, שהוא אהוב בחברה. גם כולם יודעים עליו שהוא תמיד דן לכף זכות. אדם שחי בחברה ומכיר, כל אחד יכול לבדוק על עצמו, אם יש בעבודה אדם שתמיד מדבר רע על כולם. עליך הוא לא דיבר אף פעם רע. כן, זאת אומרת, לא שמעת ממנו שהוא דיבר עליך, אבל על כולם הוא מדבר. מה ברור לך? שאחרי הגב הוא מדבר גם עליי. רק לידי הוא לא מדבר, כמו שלידו הוא לא מדבר.
אבל מסתכלים, יש לך אהבה כלפיו, אפילו שהוא, לא שמעת אותו שהוא דיבר עליך, אבל אתה יודע שמאחורי הגב ודאי ידבר. למה אתה יודע? כי הוא מדבר על כולם. אבל אם אתה יודע שהאדם הזה הוא תמיד דן לכף זכות, אפילו כשומעים איזה, מספרים לו, הוא עשה ככה, הוא אומר, אל תחשוב, אל תהיה בטוח, יכול להיות דווקא כך, אולי הוא כן בסדר, לא צריך לחרוץ משפט. אז אתה יודע גם על עצמך, שאם מישהו פעם ידבר עליך, הוא מיד יתקן אותו ויגיד לו, מי לא יאהב אדם כזה? אדם כזה שיודעים שהוא תמיד מדבר טוב על אחרים, כולם אוהבים אותו. אז הוא מרוויח שלום בית, מרוויח ילדים שהם שמחים באבא, באמא, בהורים האלה, מרוויח בעבודה, בכל מקום, וגם משמיים מסייעים בידו בכל דבר. ומכאן נעלה לקומה נוספת. בקל וחומר, אם האדם מחויב לדון את חברו לכף זכות, כמה הוא מחויב לדון את הקדוש ברוך הוא לכף זכות בהתנהגות שלו איתו. יש אנשים שיש להם הרבה טענות. למה הוא קיבל כך ואני כך? למה אלוקים עשה לי כך? למה נולדתי כך? לפעמים זה אופי, לפעמים למה יש לי ילדים כאלה? למה המראה שלי כזה? למה קיבלתי בית כזה? למה אחרים אחרת? תלונות. איוב היה האדם שסבל הכי הרבה צרות בעולם. לא היה בהיסטוריה אדם שסבל כמו איוב. מתו בניו ובנותיו ביום אחד. תקרא, נפלה עליהם באמצע מסיבה, כולם נהרגו, כל המשפחה שלו. כל עדרי הצון והבקר, באו אנשים רעים, לקחו את הכל, שדדו לו את הכל, הרגו את הרועי צון שלו. הוא עצמו התמלא בצרעת, אחרי שאיבד את כל הרכוש, גם כל גופו התמלא בצרעת. כתוב שהיה יושב בתוך האפר, ולוקח חרס ומגרד את עצמו, מרוב שלא יכל לסבול את האיסורים שהיו לו מהמחלת עור שהוא סבל ממנה. ישב באפר, אפר של עצים שרופים, כי זה היה קצת מקל מעליו. עד שאשתו אמרה לו, ברך אלוהים ומות. אשתו אוהבת אותו. אמרה לו, כמה אתה סובל? ברך, הכוונה תקלל, רק לא יפה להגיד לקלל, אומרים ברך, בלשון הפוכה, סגינאור. אמרה לו, ברך אלוהים ומות. תגיד משהו כלפי מעלה, איזה משהו, שיקח את הנשמה, כבר עדיף לך למות, תראה כמה אתה סובל. ענה לה איוב, רק מה שאלוקים נותן דברים טובים נקבל, מה שרע לא נקבל. השם נתן והשם לקח, יהי שם השם מבורך. הפסוק המפורסם הזה, מקורו בספר איוב, שהוא אמר לאשתו. כלומר, הגישה שלו הייתה, אני נותן אמון בקדוש ברוך הוא. אני לא יודע מה החשבונות שלו. אני עשיתי כל כך טוב. באמת איוב היה אדם טוב. כשבאו חבריו לנחם אותו, ישבו איתו כמה ימים, לא יכלו לפצות פה. שלושת חבריו הטובים ששמעו כמה הוא סובל, באו ממרחקים, ישבו איתו. לא היה להם מה לומר לו. ואיוב היה שבור ורצוץ. והוא שופך את ליבו בפניהם. למה הקדוש ברוך הוא עושה לי את זה? שם שאלות פילוסופיות עמוקות מאוד בספר איוב. והם עונים לו, כנראה שיש סיבות. והוא אומר, אבל אין סיבה. עד שהקדוש ברוך הוא התערב ואמר לו שזה על הגלגול הקודם, שהוא היה גלגול של תרח. תרח היה אביו של אברהם אבינו, והיה מוכר פסילים לעבודה זרה, מכשיל את הרבים. אז אמר לו, נשאר לך מה לתקן? אז האיסורים האלה לתקן אותך מהכתמים של הגלגול הקודם. כשתסיים את זה, אתה תחזור לגדולתך, כמו שבאמת היה בסוף מסופר שם באיוב. אבל רואים שהגדולה של איוב, הוא אומר, אני לא מתלונן, לא מדבר נגד הקדוש ברוך הוא. הוא מנסה להבין, שואל את החברים שלו, אולי הם יכולים לתת לו איזה כיוון, אבל אין לו תלונות. כי הוא יודע שאם הקדוש ברוך הוא עשה, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. הוא אוהב אותי, ודאי שיצא לי מזה רק טוב. אדם כזה יכול להיות עם כל הסבל שבעולם, אבל הוא מלא שמחת חיים יותר מאנשים שיש להם כסף ובריאות. הוא תמיד שמח, כי הוא יודע זה טוב, מה שהשם עושה זה טוב. אני עושה את ההשתדלות שלי, אבל מה שהשם עושה הכל לטובה. כך רואים תמיד אצל גדולי ישראל. אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך ממולדתך אל הארץ אשר אראך, ואעשך לגוי גדול ואברכך ואגדלה שמך והיה ברכה, ואברכך מברכך ומקללך האור. בקיצור אומר לו, תעזוב את המשפחה, לך לארץ כנען, ארץ ישראל, ותשמע, שם אתה תהיה עשיר, פה אין לך ילדים, שם יהיו לך ילדים, ושר לו בשורות טובות. אברהם מתנתק, אפילו היום זה לא פשוט לאדם לקחת מטוס, לעזוב את המשפחה למדינה אחרת. בזמנם
יכול להיות שהוא לא יפגש אותם בחיים, אין טלפונים, אין תקשורת, מה היה בזמנם? זה אומר שהוא עוזב אותם, לא יראה אותם לעולם, סיכוי גבוה. והוא עולה לארץ ישראל, מגיע לארץ ישראל, מה הרגשה? אלוקים אמר, ואברכך והגדלה שמך, אבל בתורה מסופר, הגיע לארץ ישראל, מה הוא פוגש בארץ? ויהי רעב בארץ, אין מה לאכול, וירד אברהם מצרימה, אין מה לאכול, ירד למצרים. הגיע למצרים, בא להיכנס, במכס ראו את היופי של שרה, ויהללו אותה אל פרעו, סיפרו לפרעו שהגיע לכאן אישה יפה תואר ביותר, ותוקח האישה בית פרעו, גנבו לו את אשתו. מה היה צריך לומר? ריבונו של עולם, אני לא מבין אותך. אמרת לי, והגדלה שמך, היו לי ילדים, אני בא לכאן, אין מה לאכול. הולך לשם, לקחו לי את אשתי. מה אתה רוצה? אברהם אבינו, לא רק שהוא לא התלונן בפה, גם במחשבה לא עלתה לו שאלה. אדם שיש לו אמונה בקדוש ברוך הוא, אמונה זה לתת אמון. לא רק יש אלוקים. יש פסוק, ותקעתי ויתד במקום נאמן. יתד, אתה תוקע במקום נאמן, כלומר מקום שהוא חזק, היתד יציב שם. זה הפירוש נאמן. כשאדם אומר שהכל נהיה בדברו, שני עונה אמן. מה זה אמן? אמת. מה שאמרת, אמת מוחלטת. דבר שהוא אמין לחלוטין, זה הפירוש אמן, שאני מאשר לגמרי את מה שאמרת. כשאדם אומר אני מאמין באלוקים, פירושו שאני נותן בו אמון מוחלט. ואברהם אבינו חי עם אמונה כזו גדולה, עד שלא מתעוררת שאלה. הוא אומר, אם אבא עושה, הוא יודע בדיוק מה הוא עושה. אבל איך? הוא לא שואל איך. אחר כך התברר לו שלהיו כמה מתוך 10 הניסיונות שהתנסה עד הפסגה של עקדת יצחק, ואז זכה שכל עם ישראל והייצוג של בורא עולם בעולם יהיה מזרעו של אברהם אבינו. בגלל העמידה שלו ב10 הניסיונות. כך גם יוסף, כל גדולי האומה, מי שיבחן את ההיסטוריה שלהם, יוסף הצדיק, האבא אומר לו, לכנה ראה את שלום אחיך ואת שלום הצון. 10 השבטים הלכו לראות את הצון, ויוסף נמצא עם האבא, אז אמר, לך תראה מה שלומם. מקיים מצוות כיבוד אב, מצוות חסד, הולך לשם, ויפשיטו את כותונתו, רצו להרוג אותו, אמר להם יהודה, מה בצע כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו, לכו ונשליחהו לאחד הבורות, זרקו אותו לאחד הבורות, שם העצה של ראובן, רצו להרוג, ראובן נתן עצה, רצה להציל אותו, עברו אורחת ישמעאלים, הוציאו אותו, מכרו אותו לישמעאלים, לקחו אותו למצרים. רגע, אני באתי לעשות מצווה, כיבוד אב, זה מה שמגיע לי. יוסף לא שואל שאלות, סומך על הקדוש ברוך הוא. מגיע למצרים, מכרו אותו לפוטיפר. יפה תואר ויפה מראה, הוא השם שהוא יפה תואר, הקדוש ברוך הוא ברא אותו יפה תואר. וזאת אשתו של פוטיפר, שמה עיניה עליו כל יום, והיא כדברה אליו יום יום, יום יום הייתה משגעת אותו, שיחתה איתה. וחזל אומרים שגם היא הייתה יפה תואר ביותר, זה לא היה ניסיון פשוט ליוסף, ובלי משפחה, בלי כלום, נמצא במצרים, נער בן 17, מכרו אותו לעבד, כל היצרים, כל הניסיונות, ומצרים הייתה המקום הכי מזוהם מבחינה תרבותית של עריות וכל העניינים האלה, שם הכל היה הפקרות. כמה קל היה לו ליפול. עמד בניסיון, כשאף אחד לא היה בבית, תפסה אותו בבגד, ויעזוב בגדו בידיו, וינוס ויצא החוצה, העלילה עליו שהוא בא אליה, השליחו אותו לכלא. מה היה צריך לומר באותה שעה? ריבונו של עולם, אני לא מבין, עמדתי בניסיון, כיבדתי הורים, מכרו אותי. עמדתי בניסיון עם אשת פוטיפר, זרקו אותי לכלא. וכמה זמן היה בכלא? 12 שנה היה בכלא. וכלא של אז זה לא כלא של היום. היום לוקחים מחבלים שלא יודעים כלום, שמים אותם בכלא, מוציאים אותם עם תואר של דוקטור, ולומדים עוד שיטות איך להילחם נגד ישראל. דברים מוזרים שיש פה היום בכלא הישראלי. במקום שיענישו, שיראו מי שאכזר, מי שרוצח, צריך ללכת איתו ביד קשה, לא לתת להם פינוקים. אבל אז לא היה כך, כלא היה כלא אמיתי. ואין בגץ, יכל להישאר שם עד סוף ימיו. אם לא הסיפור של שר המשקים, ואחר כך החלומות של פרעו שיצא. ויוסף לא מתלונן שום מילה, שום מילה הוא לא מתלונן על הקדוש ברוך הוא. למה עשית? הכל הוא אומר לעצמו, אני סומך על בורא עולם, אין לי ספק שהוא יודע מה שהוא עושה.
זה גם סוג של לדון לקו זכות, לא שקדוש ברוך הוא צריך שאנחנו נדון אותו לקו זכות, אבל לעצמנו, האדם צריך לומר לעצמו, אם את החבר שלי הצטוויתי לדון לקו זכות, ודאי שאת ההנהגה האלוקית של הקדוש ברוך הוא איתנו, ודאי שצריך לקחת את זה רק לטוב. מה זכה יוסף בסופו של דבר? נהיה מלך מצרים, המשנה למלך, עלה לגדולה דווקא מתוך הקושי הזה, והציל עם רב, על ידי שפתר את החלומות של פרעו, על 7 שנות צבא, 7 שנות רעב, וקיבץ בר, כמה אנשים הוא הציל. וכשהאחים שלו באו, אחי יוסף, והתגלה, אני יוסף אחיכם אשר מחרתם אותי למצרים, נבהלו כולם, לא יכלו לעמוד לידו. ראו אותו פתאום מלך, כל החלומות שחלם, שהם השתחוו אליו, הכל התקיים. היו בטוחים שעכשיו הוא יתנקם בהם. הרי הוא מלך, הם בידיים שלו, יכול להרוג אותם. במקום שהם יבקשו ממנו סליחה, שם כתוב, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבהלו מפניו. נעתק הדיבור מפיהם. קפאו על מקומם. הוא מפייס אותם. ואתה אל ירא בעיניכם, כי מחרתם אותי הנה, כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם, ויסימני לאב לפרעו, לאדון לכל מצרים. הוא עוד מפייס אותם, מנחם אותם, הכל בסדר, תהיו רגועים, זה משמיים, הכל לטובה. יעקב אבינו נפטר. הם היו בטוחים שכל זה היה משחק של יוסף, הוא לא באמת רצה לשמור עליהם, רק הוא לא רצה לצער את האבא יעקב. כשיעקב נפטר, היו בטוחים שעכשיו הוא כן יהרוג אותנו. מי יודע מה יעשה לנו עכשיו? הם לא האמינו לו שהוא באמת צלח להם. אז הם שלחו להגיד לו, אביך ציווה לפני מותו למור, המציאו סיפור, זה לא נכון, יעקב לא אמר כלום. אבל הם אמרו שהאבא ציווה לפני שהוא מת, שאתה תסלח לנו, סנה פשע אחיך וחטאתם. ויב כי יוסף בדברם איתו. בכה. למה בכה? אתם חושדים בי שאני עד היום הייתי במשחק? אני אמיתי, באמת אני רואה את זה כאמיתי, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עשה זה לטובה. הוא בכה בכלל שחשדו בו, לא יכל, אמר הייתי בטוח שאתם יודעים את האמת, שאני אמיתי איתכם. זו גדולה של אדם שהוא חי את האמונה בקדוש ברוך הוא, ויודע שכל דעביד רחמנה לתו עביד, גם מה שנראה עכשיו קשה, אין ספק שיצא מזה דבר טוב. נחזור על המשנה, יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב וקנה לך חבר, והווה דן את כל האדם לכף זכות. חשוב לציין כמה חשוב בבית גם לחנך את הילדים לדון את האחרים לכף זכות. זה שההורה דן בליבו את העולם לכף זכות, זה לא מספיק. חשוב גם לדבר על כך עם הילדים. כל ערך, יש היום המון בתים שההורים עצמם יש להם ערכים מאוד גבוהים, גדלו על הערכים האלה. ומרוב שזה מובן להם, הם מבינים מה יש לדבר עם הילד, זה מובן מאליו. וזה לא נכון. היום ההורים עסוקים יותר מהדורות הקודמים. לכן מתרצים תירוצים שכאילו הכל מובן. הוא ראה את זה בבית, הוא יבין, הוא יקלוט. צריך לדבר. לדבר עם הילדים, להעביר מסר. לא, ילד חוזר, שמים אותו ליד מסך, שזה כמו בייביסיטר, העיקר שישמור על הילד, וההורים לשבת עם הילד, לדבר איתו, לשחק איתו, טרודים כל השבוע, לנצל את השבת, לשבת עם הילדים, להעביר מסרים, שולחן השבת, סיפור לפני השינה לספר לילד, עם מסרים של מוסר, של יראת שמיים, של הנהגה, של אמונה, ביטחון, שמחה. יש המון סיפורים על גדולי ישראל, על צדיקים, שחשוב שההורים עצמם יקראו, ישמעו הרצאות, יעשירו את הידיעות, יעבירו לילדים שלהם. כך הילד גדל עם כלים שיש לו, יש לו מה שילווה אותו במהלך החיים. סיפר לי אדם, בצפון, אדם מאוד עמיד, בגיל מבוגר הוא התחיל להניח תפילין, לשמור שבת, להתחזק. והיה נראה משהו מוזר בסיפור שלו, ושאלתי אותו, מה גרם לך להתעורר? אז הוא אומר, הבן שלי. שומעים דבר כזה, מה מבינים? הבן חזר בתשובה. אז האבא התחזק בעקבותיו והשיב לב אבות על בנים. זה אחד הדברים שנאמרו לפני ביאת המשיח. כל הדורות, האבא לימד את הילד להניח תפילין, האמא לימדה את הבת את הלכות כשרות המטבח.
לפני ביאת המשיח כתוב, והשיב לב אבות על בנים. השיב לב אבות לאביהם שבשמיים על ידי בנים. הילדים יתחזקו ויחזקו את ההורים. זה דור מאוד, מי שיבדוק מאז שעם ישראל יצא לגלות לפני 2000 שנה עד הדור שלנו, כל דור העביר לדור הבא. אף פעם לא הבינו מה זה שהאבות התחזקו על ידי הבנים. אבל עכשיו בדור שלנו היה איזה נתק של דור או שניים, שפה עם הבלבול שבאו לארץ, ועכשיו שוב ברוך השם הצעירים חוזרים למקורות וגם ההורים מתחזקים בעקבותיהם. אז זה והשיב לב אבות על בנים. אז כך הבנתי שאם הבן שלו יחזיר אותו בתשובה, אז זה אומר שהבן שלו חזר בתשובה. למרבה הפלא הוא המשיך שהבן הזה מנותק לחלוטין עם היהדות וחי עם גויה בארצות הברית, יש לו כבר ילדים ממנה, אז איך הוא יחזיר אותך בתשובה? אם הוא חי עם גויה, אז אתה חזרת בתשובה ממנו? והוא מספר כך, הוא ניהל אורח חיים חילוני, והיה בארצות הברית, יום אחד הבן מגיע, אבא תכיר את אשתי לעתיד, ואמר את שמה, הוא לא אמר כלום לידע, אבל אחרי שהיא יצאה, הוא אומר, אמרתי לבן שלי, אבל היא גויה. הוא הסתכל עליי, ואומר לי, אף פעם לא שמעתי ממך שיש עם זה בעיה. היא בן אדם. והוא אומר, אבל ברור לי שאתה לא תתחתן עם גויה. הוא לא הבין מה הוא רוצה. פתאום הוא שם לב שבאמת מה שאצלו ברור, שלהתחתן עם גויה זה לא נושא בכלל, הילד מימיו לא שמע את זה בבית. הנושא הזה לא עלה. אז הוא גדל, מכיר, הוא אומר, הוא לא ידע. הסיפור הזה גרם לו לזעזוע, ומזה הוא התחיל לחזור למקורות, עד שהוא חזר בתשובה שלמה, האבא, בעקבות העניין הזה. וגם לאחרונה התפרסם כאן בתקשורת הודעה שכתב אב שביתו הכירה מוסלמי, שהיא לא ידעה שהוא מוסלמי, היו משהו באיזו תוכנית טלוויזיה ביחד, והכירו שם, והיא לא ידעה שהוא מוסלמי, וכמעט התחתנה איתו. וגם בזה, האבא כותב שם באותה, מה שהוא פרסם בתקשורת, שהוא חושב שבאמת יש כאן טעות גדולה, שלא מדברים עם הצעירים על ערכים שבדור הקודם היו פשוטים לכולם, מובנים מעליהם. אם רוצים שהילדים יתחנכו, צריך לדבר איתם. להעביר מסרים, דוגמה אישית, אבא ואמא מדברים בינם לבין עצמם, על לא תיקום ולא תיתור, על לדון לכף זכות. ילד מתמודד עם קושי, נשבר לו משהו, עשה מלאכה יפה כדי להציג בכיתה, המלאכה התנפצה. והילד בוכה, ילד בכיתה ג', ילדה, בוכים. ההורים תומכים, מעודדים, אבל גם מוסיפים את המילים, הכל לטובה. אם אמא לטובה זה נשבר, רציתי להציג, עד לא אקבל את הפרס. אנחנו לא רצינו שזה יישבר. אבל אם משמיים נשבר, כנראה התבטלה גזרה. מי יודע איזו סכנה הייתה צריכה להיות, והקדוש ברוך הוא שבר את זה, שהכסף ילך במקום, שהעמל ילך במקום חס ושלום בעיה בריאותית. ייתכן שעכשיו בכיתה ג' הילד לא יפנים את הכל. אבל הוא שמע את, לפחות הוא שמע. זה ילווה אותו במשך החיים פעם ועוד פעם. הוא בעצמו יגיע למצב שאם איבד כסף בחיים, פתח עסק והכל קרס, יש לו כלים להתמודד. כי הוא ראה דוגמה אצל ההורים של אמונה, של ביטחון, של איזהו גיבור הכובש את יצרו, של איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, איזה הוא עשיר השמח בחלקו, שומע את המשפטים האלה. ואגב נציין כמה חשוב לשלוח את הילדים לבתי ספר שמלמדים את היסודות האלה. יש היום בתי ספר שנה שלמה, לא מדברים עם הילדים על כיבוד הורים, על דחיית סיפוקים, על התגברות על יצרים, על שמירת עיניים, על קדושה. זה נושא שלא עולה בכלל כל השנה. אז מה יעשה הבן ולא יחטא? ילד גדל. כשמראש הולכים את הילד למוסד חינוך תורני, שנותנים לו את היסודות, את ההכוונה הנכונה, גם אם ההורים לא הכי דתיים, יש בתי ספר תורניים שמיועדים להורים שהם לא הכי דתיים, אבל הילד מקבל את ההכוונה הנכונה. ואלה יסודות שיכולים ללוות אותו, אפילו להציל אותו במהלך החיים. נסיים בברכה שהדברי תורה יהיו להצלחת כל הציבור שנמצא איתנו כאן, כל הנמצאים, הצופים, בכל מקום שהם, שהשם מברך את כולם, לבריאות איתנה, פרנסה טובה, נחת מהילדים, זיווגים הגונים, שנזכה במהרה לגאולה שלמה, אמן ואמן. תודה רבה, תודה רבה לכבוד הרב זמיר כהן. תודה רבה כבוד הרב, ערב טוב לכולם, ברוך השם, הקהל פה גדול מאוד. כמובן כל שבוע, כל הציבור מוזמן, כל החברים שצופים בנו, תשתפו כמה שיותר. אנחנו עוברים לשלב השאלות.
שלום, אשמח לקבל את תשובתו של הרב, מה העניין של ניטורי קרתא? מדוע הם מתנהלים כפי שהם מתנהלים בניגוד למצוות התורה? מה הסיפור שלהם? זו שאלה שמטרידה מדי פעם כשמעלים תמונות בכלי התקשורת של אנשים בלבוש חרדי שנמצאים בחברה של אשף או שונאי ישראל הגדולים, ואז ישנה הרגשה שכנראה כל מי שלבוש כך הוא בראש הזה. אז קודם כל, מה זה נטורי קרתא? פירוש המילים בארמית, נוטר זה שומר, קרתא זה עיר, שומרי העיר. כלומר, הם הולכים בגישה, אני מדבר כעת לא על אלה שהולכים להתחבר עם אשף, הנטורי קרתא הבסיסי. הגישה שלהם היא שמכיוון שהמדינה מחנכת את ילדי ישראל שלא בדרך התורה, חוקי המדינה לא הולכים על פי התורה, אז הם אומרים, אנחנו לא רוצים להשתתף בבחירות, לא רוצים להיות שותפים לכל העניין הזה. ננהל את הבתי ספר שלנו בלי כספים של המדינה, לא לוקחים כסף, עולה להם הרבה כסף להחזיק בתי ספר, אבל לא רוצים פרוטה מהמדינה. למה? כי אנחנו לא רוצים להיות שותפים לממשלה שמחנכת את העם שלא על פי התורה. זה בעצם הנטורי קרתא. ביניהם יש קבוצה שולית שיש אומרים שהם 7 משפחות, יש אומרים שהם 12 משפחות, אבל לכל הדעות לא יותר מ-12 משפחות. שהגישה שלהם היא עוד יותר קיצונית, אבל שם הם כבר לגמרי התעוותו לחלוטין. שהנטורי קרתא עצמם בעיתונים שלהם כבר כתבו שם שהם לא מייצגים אותנו, וודאי שהגישה שלהם היא מעוותת ומוצאים על כולנו שם רע. אלה שנפגשים עם נשיא איראן ועם המחבלים ועם אשף, מצטלמים עם הדגל של פלסטין, אלה משובשים לחלוטין, כנראה זקוקים לאשפוז. אם הגיעו למצב כזה שחוברים לאויבי ישראל, אז לא רק שלא מייצגים את התורה, גם את הקיצוניים שבתורה הם לא מייצגים. אז זה טוב שהעלו את זה, שצריך אחת ולתמיד להבהיר שלא אם רואים כאלה עם דגל אשף, זה אומר שכל מי שרואים אותו ברחוב שלבוש כמו 100 שערים, כבר אנשים חושבים שמזדהים איתם. אפילו הנטורי קרתא הקיצוני, המלחמה שלהם היא בכך שהם טוענים שהמדינה שמחנכת וחוקקה חוקים נגד התורה, לא רוצים כלום מהם, לא רוצים להשתתף בבחירות, לא רוצים להשפיע, לא רוצים לקחת מהם פרוטה. אבל לא חס ושלום לחבור לאויבי ישראל, כולנו יהודים וכולנו אחים, הבהרה שהיא חשובה. פורסם בתקשורת לאחרונה נתונים מזעזעים על מספר המתים לאחר שנדבקים חיידקים בבתי החולים. מה דעתו של הרב על כך? זה דבר שבאמת תמוע שהשקט ששורר במדינה הוא מאוד מוזר בעניין הזה. שוחחה איתי דוקטור רחל לייקוביץ', היא הקימה עמותה שנקראת רפואה בטוחה, והיא מסרה לי נתונים לפני כמה זמן שבאמת מעוררים תדהמה. אני חשבתי בהתחלה אולי מגזימה, אבל הראתה לי את הדוח של מבקר המדינה, כל שנה מתים בישראל בבתי חולים 6,000 איש, לפי דוח מבקר המדינה, יש טוענים שזה יותר, אבל לפי הדוח שלו שזה בדוק, 6,000 איש מתים בבתי חולים כשהם היו אמורים לצאת חיים. מה הרג אותם? נדבקו מזיהומים בבתי חולים. בתי חולים יש הרבה זיהומים, אנשים חולים. ובכל חדר שמים אנשים יותר ממה שיש כללים, כמה אפשר בחדר, יש חדרי בידוד. אבל מספר המיטות בבתי חולים ביחס לגידול האוכלוסייה הוא לא הולך לפי אותו יחס. ומשום מה במדינה, מי שהולך עושה הפגנות ברחובות, צורח וצועק, נותנים לו תקציבים. מי שרגוע ושותק, 6,000 איש בשנה, זה אומר כל יום מתים 16 אנשים, ביניהם תינוקות וילדים, רק בגלל שנדבקו מזיהום בבית חולים. זה דבר שהוא שפוי. זה יותר מתאונות דרכים. תאונות דרכים כמה מתים בשנה? 300 ומשהו, שיש מלחמה לתאונות בדרכים, וצודקים. למה? כי זה אדם הולך ברחוב, רואה תאונה, מקבל זעזוע. אבל כשהוא מת בבית חולים כי הוא נדבק מזיהום, או שהמשפחה יודעת, או שהמשפחה אפילו לא יודעת ממה הוא מת. אז זה דבר גם צריך לעורר עליו במי שיש לו השפעה, בכנסת, בממשלה, ודאי שצריך לעורר על העניין. זה פיקוח נפש גמור. יום 16 איש מתים. המינימום, כן, המינימום זה מספר כנראה יותר. לפי דוח מבקר המדינה, זה מינימום של 16 אנשים שמתים. אז מי שיש לו השפעה שם,
בממשלה שיבנו עוד בתי חולים, יותר תקנים לאחיות, לרופאים, ודאי שחובה לעשות כך. אבל גם אנחנו, שלא בממשלה ולא בכנסת, לפחות צריך לדעת, כשמגיעים לבקר מישהו בבתי חולים, לשמור על היגיינה, אם יש חולה, אז הוא עצמו, לשאול שם את הרופאים, לשאול את האחיות, מה ניתן לעשות? גם הרופאים והאחיות עצמם, אני לא יודע אם יש פה בינינו רופאים או אחיות, אבל אם יש, צריך לדעת, זו אחריות. היא סיפרה לי שיש להם צילומים, שאחיות או רופאים, לפעמים הטלפון מצלצל, והם לא אשמים, צריכים להזעיק אותם לאיזה מקום, עונים לטלפון, אבל יש להם כפפה בגלל הזיהום, נגעו בטלפון, הולכים לשם, דרך הטלפון מועברים חיידקים. שוב, זה מרוב העומס שיש עליהם שם. אז כל אדם צריך גם בעצמו, גם אם יש מישהו שמכירים, שמאושפז, לדעת מאוד להיזהר ולהישמר מכל העניין, כי המכה הזו של הזיהומים נרכשים, קוראים לזה. כלומר, זה לא זיהום שאדם נכנס לבית חולים כשהוא חולה. הוא נכנס לבית חולים בגלל שהוא חולה במשהו. אבל נדבק מהזיהומים שיש במקום ההוא, וחס ושלום הולך לעולמו, כי לא, יש המון חיידקים שהם עמידים בפני האנטיביוטיקה. וכמה שיותר נזהרים בזה, יש בזה ממש הצלת נפשות מדאורייתא, שצריך להקפיד כמה שיותר לעורר גם מודעות ציבורית על העניין, כי כמה שהציבור יותר יתעורר על העניין, יש העמותה, העמותה שהיא הקימה נקראת רפואה בטוחה. והם עושים הרבה הסבר, אבל אין להם מספיק כוחות. מי שיכול לחזק ולתמוך, ודאי שזו מצווה גדולה. כן, בהחלט שלא נדע צער. למה הגויים הרבה יותר מאיתנו? הרי יש הבטחה מהתורה שאנחנו נהיה הרבה יותר מהם. בתורה כתוב, והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה. אשר לא יספר מרוב, הבטנה השמיימה וספור הכוכבים, כה יהיה זרעך. פשט הדברים, שעם ישראל יהיה המון, שלא לא יוכלו לספור אותם. זה דבר שהוא קיים גם היום. מישהו יודע מספר מדויק של יהודים שיש בעולם? רק את זה אמר לאברהם, כשאברהם אבינו הוא היה יחיד עם בן שנולד לו מהגר, והוא רוצה בן משרה. והקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תדאג, ביצחק יקרא לך זרע, אחרי שיצחק נולד, בישר לו שהוא הממשיך שלך, והבטנה השמיים הוא ספור הכוכבים, כה יהיה זרעך, הבטיח לו שיהיה לו הרבה ולא יספר מרוב. אז מצד זה קיים גם היום. אבל האמת שמבחינה מספרית, אם עם ישראל היה תמיד נאמן לקדוש ברוך הוא, ולא יוצא לגלות, הרי יצאנו לגלות, בכל האסונות נביאי ישראל, כמה הזהירו את עם ישראל, שילכו בדרך התורה, ילכו בדרך השם, לא שמעו, אז יצאו לגלות, וכמה נהרגו, בלי סוף נהרגו מעם ישראל. אם עם ישראל היה הולך בדרך התורה, היום היינו במספרים בלתי נתפסים. עם ישראל הוא העם הכי עתיק בעולם, הכי ותיק בעולם. עמים אחרים נכחדו, עלו, ירדו, נעלמו. עם ישראל הוא ותיק מאוד. ניקח למשל את סין. כמה סינים יש היום? יש דעות שונות, בין מיליארד למיליארד ושלוש מאות מיליון. אין ספק שאם עם ישראל לא היה עובר את הגלויות ואת הטבח ואת הפוגרומים והשמדות, היו לפחות בין מיליארד למיליארד ושלוש מאות מיליון, ייתכן גם יותר מזה. כשסין התחילה, גם עם ישראל התחיל. תחילת שושלת סין לפי ההיסטוריה, זה בדיוק התקופה שהיינו. עד כדי כך שהברבנל כותב שמה שיש היום בהודו, יש הרי מעמדות, בהודו יש מעמדות, יש כאלה, מעמדות הפשוטים כשמתים, שורפים אותם, מפזרים אותם על נהר הגנגס, מפזרים את האפר שלהם. המעמדות החשובים נקראים ברהמינים, אלה אסור להם להתחתן עם המעמדות הפשוטים, וכשהם מתים, מחברים להם משקולת לרגל ומטילים אותם בנהר, נחשב נהר קדוש והם קדושים, אסור לשרוף אותם. כששואלים את ההודים מה המקור האלה של הברהמינים, מה הקדושה, שהם לא יודעים בדיוק להסביר, אומרים הם גזע על שלא יכולים להתחתן עם מעמדות פשוטים מלפני דורות, הם באו מאוד חכמים. הברבנל כותב שכתוב שלאברהם נולד בהתחלה ישמעאל, אחר כך יצחק, ביוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה אחרי ששרה נפטרה, ותלד לו את מדן ואת מדיין, את ישבק ואת שוח, היו לו עוד ילדים. ולפני שנפטר אברהם, ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבנים האחרים
נתן מתנות וישלחם ארצה קדם. מה זה מתנות? אומרת הגמרא, זה לא רק מתנות כספיות, אלא נתן להם סודות של האנרגיה שקיימת בעולם, בדברים שלא חייבים להשתמש בקדושה. ליצחק כתוב שהוא גילה את ספר יצירה, סוד האותיות העבריות שבהם נברא העולם, שמכיר את הקודים, יכול, זה כמו שיש לך את הקוד להיכנס לתוכנה של הבריאה ולעשות דברים. אפילו בזמן התלמוד, לפני 1600 שנה, כתוב שרבה ברא גברה. אחד האמוראים, רבה, מי שלומד גמרא פוגש אותו הרבה. ועל פי ספר יצירה הוא ברא אדם, אדם שהולך, מתפקד, כי הוא ידע את הסודות האלה. יש סיפורים על המהר"ל מפראג, שיש דעות שונות, אם זה היה או לא היה, שיצר את הגולם, זה כבר לפני כמה מאות שנים, בסך הכל 200 שנה בערך. אבל הספר יצירה, מי שבקי בסודות שלו, יכול ליצור. את הסודות של ספר יצירה אברהם העביר ליצחק, כי זה צריך קדושה, עליהם הוא לא סמך. להם הוא נתן סודות של אנרגיה שונים שקיימים בעולם, וישלחם ארצה קדם. מה זה קדם? קדם זה מזרח. ופרצת ימה, ימה זה מערב, הים התיכון נמצא בצד מערב. ופרצת ימה וקדמה זה מזרח, צפונה ונגבה. נגבה, נגב, זה הדרום. למה נקרא נגב? מנוגב ממים, מקום יבש, המדבריות שם. אז הקדם זה מזרח. וישלחם ארצה קדם, שלח אותם למזרח. טוען הברבנל שהברהמינים, הגזע העליון שם, הם אברהמינים. גם המקור של השם, הם מצאצאי אברהם, שהוא שלח אותם, והם לימדו אותם את כל החוכמות, ולכן עד היום הם נחשבים גזע על, כי הם שמרו על עצמם לא להתחתן עם אנשי המקום. גם הסינים שמספרים, הסינים אומרים, איפה יש לנו את כל החוכמה הסינית? באו ענקים ממרחקים, ולימדו אותנו את כל החוכמה. בסינית, ענק זה לא רק ענק פיזית, זה יכול להיות גם ענק בעוצמה הרוחנית שלו. והתקופה שהם מדברים בתחילת שושלת הסינית, מתאים בדיוק לתקופה של אברהם אבינו. אז רואים את ההקבלה. אבל אם אנחנו היינו נשארים בארץ ישראל, ולא היינו יוצאים לגלויות, ולא היה טבח ושמדות ופוגרומים של מיליונים על גבי מיליונים שנטבחו בדורות, עם ישראל היום היה צריך להיות ודאי למעלה ממיליארד, בלי ספק. לכן, גם העניין הזה של המספרי של עם ישראל, אין שום מקום שכתוב שאנחנו נהיה יותר מהגויים, זה לא כתוב. אבל כתוב שלא ייספר מרוב, שזה קיים גם היום. אבל מצד האמת, היינו צריכים להיות הרבה יותר. ובעזרת השם, כולנו תקווה לביאת משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן. אנחנו רוצים להודות בשם כולם למשה חיים היקר, ליעקב שאיתו, לצלמים, לנתבים, שהשם ייתן להם נחת מכל יוצא חלציהם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש, שמה רבה, בעלמא דברק ירוטה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה. חי יחון וביום יחון ובחי דחול בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהיה שמה רבה מברך לעלם לעלמא עלמא יתברך, וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמה דקודשה בריחו, נרעלה מן כל ברכתה, שירתה תשבחתה ונחמתה אדם איראן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידאון ועל כל תלמידי תלמידאון דעסקין באורייתא קדישתא די בהתראה עדן ודי בכל אתר ואתר יעלה נאו להון ולכון חינה וחסדה ורחמה מן קודם מראי שמיה והרעה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה חיים וסבה וישועה ונחמה וזופה ופרועה וגולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. תודה רבה קהל יקר, אשריכם, אשריכם שהגעתם, נכון היום קר, אבל חיממתם פה את האווירה, ברוך השם. בשבוע הבא אנחנו נפגשים פה כרגיל, יום חמישי, בסדרה פרקי אבות, בפרק החמישי. כן, צועקים לי פה ערבית, אנחנו מיד נתחיל פה תפילת ערבית. חברים, לא לשכוח, ללכת לבתי הכנסת בשבת, יש את פרשת יתרו בעזרת השם, וכן את עשרת הדיברות, אז כולם לצאת לבית הכנסת. תודה רבה לכל הצוות שנמצא איתנו פה, תודה רבה לצוות הידברות שמגיע לפה כל שבוע. שיהיה לכולם שבת שלום ולילה טוב.